רוב הצבעים שאנחנו מספקים הם צבעים שבאים בקופסה אחת. אתה פותח, משתמש, הצבע מגיע במגע עם האוויר ומתייבש. בצבעים דו-רכיביים ההתייבשות היא שונה. אנחנו מקבלים בעצם, כשמזמינים את הצבע, מקבלים קופסה של בסיס ועוד קופסה של מקשה. כשאנחנו מערבבים את המקשה בתוך הבסיס, מתחיל תהליך הייבוש. גם אם נסגור את הקופסה במצב הזה, אחרי יום-יומיים הצבע התקשה ונהיה חזק. הצבע הזה, כתוצאה מהעובדה שהוא בסיס ומקשה, מגיע לחוזק מכני הרבה יותר גדול מצבעים שהם בקופסה חד-רכיביים. אנחנו משתמשים בצבעים האלה, באפוקסים, בעיקר לציפוי רצפות, משטחי בטון, ובתעשייה יש להם עמידות מאוד גבוהה לפני שחיקה ועמידות לפני כימיקלים וחומצות. הצבעים הפוליוריטנים, שהם דו-קומפוננטים, שני חלקים, אנחנו משתמשים בעיקר לצבעה חיצונית, לעמידות מיוחדת בתנאי מזג אוויר, ליד הים, עמידות עם ברק גבוה לאור זמן.